ערב טוב. היום בערב זה ליל ההילולה של רבנו חיים בן עטר, חבר ספר אור החיים הקדוש. עוד ספרים, חיבר ספר פרי תואר, על שולחן ערוך יורה דעה, חיבר ספר חפץ השם, חיבר ספר ראשון לציון. היה קודש קודשים, הוא נפטר בט"ו בתמוז, שנת תק"ג, לפני 276 שנים. בירושלים עיר הקודש. בגיל 49 הוא היה בפטירתו, לא השאיר ילדים. אשתו הייתה צדקת כמו שרה אימנו, רצת שיהיה לו ילדים, אז היא אמרה לו, אני אביא לך אישה אחרת, אולי הקדוש ברוך הוא מנע ממני פרי בעתן. והוא קבור, ולידו שתי נשיו, הראשונה והשנייה. הראשונה קראו לו פסוניה, אין השם כזה. היא הלכה והביאה לו אישה, כי רצת שיהיה לו ילדים. יש עליו הרבה סיפורים נפלאים. לפני שהוא נפטר, באה אליו אשתו בוכה. ואז בירושלים, אנשים לא יודעים, אבל היה עוני. היו חיים מצדקה שהיו שולחים להם. ומי שלא היה לו מה לאכול, היה מת ברעב, פשוטו כמשמעו. באה אליו אשתו, אמרה לו, אין לנו ילדים ביחד, אתה הולך, מי יחוס עליי, מי ירחם עליי, מי ייתן לי מה לאכול? אמר לה הרב, אל תדאגי, יבוא יהודי מפולניה והוא יבקש שתמכרי לו את התפילין שלי. אל תמכרי לו את התפילין בפחות 200 מטבעות זהב, זה יספיק לך למחיה עד סוף החיים שלך. תזהירי אותו, היהודי הזה, שלא ישיח שיחה בטלה בתפילין, רק תפילה. כך היה, עבר איזה חודש, חודשיים מהפטירה, מתדפק איזה תייר יהודי עשיר מפולין, שהוא שמע על אור החיים הקדוש. הבעל שם טוב כבר בחייו של אור החיים הקדוש אמר שהספר הזה של אור החיים הקדוש זה קודש קודשים. הוא פרסם אותו בפולין. החסידים לומדים רש"י ואור החיים הקדוש. היום אור החיים הקדוש זה הספר הכי פופולרי שיש אחרי רש"י. הוא עקף את כל הפרשנים של התורה, לומדים היום כולם אור החיים הקדוש. ובקיצור הגיע היהודי הזה מפולין, ושילם סכום עצום, 200 מטבעות זהב, לאשתו של אור החיים, ונתנה לו את התפילין שלו. הוא היה לוקח את התפילין, הוא היה מזדעזע שהיה מניח אותם, היה מרגיש קדושה אדירה. היה מסתגר בחדר ומתפלל. לא, אפילו לא הולך לבית כנסת כדי לא, שלא ידברו איתו, שלא יפריעו לו. וככה היה כמה שנים. היות והוא היה סוחר גדול, איזה יום כשהיה באמצע התפילה, אשתו דווקא בדלת, אמרה לו, יש סוחר גדול שהגיע ומחכה לך. אמר לה, תגיד לו שימתין לי שעה, אני אצא. חזר לחדר, התפלל, הוריד את התפילין, למחרת שהוא שם את התפילין, הוא מרגיש שאין כלום, הוא לא מרגיש שום דבר, תמיד היה מרגיש שהגוף שלו מזדעזע, הוא לא מרגיש את ההרגשה הזאת, נבהל, יום, יומיים, שלוש, לקח את התפילין, שלחתם לבדיקה, התפילין הגיעו לבדיקה, פתחו את התפילין הפרשיות חלקות, קלף חלק, האותיות הקדושות פרחו באוויר, זה אור החיים הקדוש. אור החיים הקדוש בא אליו פעם איש חולה, ביקש ממנו שיתפלל עליו, התחנן. אמר לו אור החיים, תביא לי חתיכת דף ותיזהר, אל תראה את הדף הזה לשום אדם בעולם. אם אתה תצליח להכניס את הדף הזה בין אבני הכותל, תקובל תפילתך. מה שתבקש היא.
אור החיים לקח את הדף, כתב מה שכתב, קיפל, אמר אני מזהיר אותך לא לפתוח את הדף וללכת להניח אותו בין האבנים בכותל. יהודי הזה הולך לכותל, רץ, רוח אדירה, שבר את הערים, פרק את סלעים. תוך הרוח, בא לתפוס ככה את הכיפה שלו, עף לו הדף. הוא בוכה, מסתובב עם הילדים שלו, מחפשים, ברובע היהודי אולי ימצאו עולים על הגגות. אחרי כמה ימים מצאו את הדף. אז התפרסם, מחפשים דף. מה אור החיים הקדוש, איך הוא כותב לשכינה? אחותי, רעייתי, יונתי, תמתי, המליצי נא לפני שוכן מעונה עבור פלוני בן פלוני. כך הוא מדבר עם הקדוש ברוך הוא. אחותי, רעייתי, יונתי, תמתי. אתם מבינים איזה קשר היה לו עם בעולם? איזה קשר, איזה עוצמות. אומרים מי שמתפלל על קברו, קורא תהילים בשלמות, ואין תפילתו שווה ריקם. מי שלומד אור החיים הקדוש, כל אדם לפי דרגתו, לפי ההבנה שלו, יזכה לישועות. סוף מלחמת העולם השנייה, הנאצים חברו לאיטלקים, כבשו, האיטלקים שלטו בלוב, והם היו בעלי ברית של הנאצים. והנאצים נכנסו ומלוב רצו, כבשו כבר במצרים חלק, ורצו לעלות לארץ ישראל. היה להם מצביא דגול איטלקי, שהיה מנצח בכל הקרבות, קראו לו רומל. והנאצים, התוכנית שלהם הייתה לבוא לארץ ישראל, לחלות את היישוב היהודי שהיה בארץ. היו 600 אלף יהודים בקירוב בארץ ישראל. הם אמרו, אנחנו נגדע על היהודים את התוכנית שלהם, ואז נמחק לגמרי את היהודים, לא יהיה להם לאן ללכת. ירושלים התחיל להיוודע הדברים הנוראים, מה שקורה בפולין, מחנות ההשמדה, אושוויץ, ברקנאו. התחילו ממדי הזוועה להיחשף. והיה פחד אימים בירושלים. כי הנאצים פשוט מחצו את כולם, האנגלים. מצבם היה בכי רע, האנגלים היו נסוגים אחור. והגרמנים מתקדמים, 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 מתקדמים. היה צדיק גדול שהיה גר בתל אביב, אחד מאדמו"רי רוז'ין, רבי ישראל מאוסיאטין, זה עיירה ברומניה. והייתה קבוצה של אנשים מירושלים, והלכו והתפללו על קברו של אור החיים הקדוש. ופתאום באמצע התפילה, הוא אמר, זהו, הגרמנים לא ייכנסו. הוא אומר, אני רואה אש שיצאת מהציון של אור החיים, אני יודע שאנחנו, כולם הלכו לבית בלב כבד, עם האותיות, הוא ראה שם הוויה באש, י' כ' ו' כ'. כולם הלכו בלב כבד הביתה, ותשמעו מה קרה, אף לב אפלה. האנגלים עשו עבודות תשתית, אל עריש, אל עלמין, שם כל האזור שם, האנגלים היו שולטים באזור. והניחו כמה חודשים לפני כן צינורות, צינורות להובלת מים. הם רצו לבדוק שהצינורות אין בהם תקלה, שהם לא תקולים. שמו בהם מים, אבל חבל על המים, כל טיפה זה במדברות. שמו בהם מים מלוחים. הנאצים, הגרמנים, הגיעו וחשבו שזה מים, ושתו, זה המים עם מליחות מסוימת במים. שתו את המים, והם הגיעו כולם להתייבשות כמעט. ואז הם נכנעו כולם לאנגלים בן רגע. וזה סתם את הגולל, ללא קרב, ללא כלום, הם נפלו. ושם נבלמה בעצם, שם התחילה המפלה של הנאצים וגרמניה. התחילה המפלה משם, ולאט לאט הכל נפל כמו מגדל קלפים. בזכות אור החיים הקדוש. אור החיים בתקופת מלחמת, אחרי מלחמת השחרור,
הירדנים שלטו בהר הזיתים. אתם יודעים שהכביש בהר הזיתים שמוביל לקבר של אור החיים הקדוש, כל הכביש שם, אסור לכהנים ללכת על הכביש הזה. כל הכביש הזה כולו היה מצבות, היה הר, לא היה כביש. הירדנים סללו את הכביש הזה. סללו אותו, רצו לעשות את הכביש יותר רחב ורצו לעשות עוד יותר למטה. התוואי שלו בעצם היה מלמטה בהתחלה, לא היה למעלה. כשמסללו, כשרואים מי שמסתכל יכול לראות, יש שביל כזה שמוביל כמעט לאיפה שאתם רואים את המדרגות שיוצאים, זה בעצם היה המסלול של הכביש של הירדנים. כשהם הביאו את הדחפורים שלהם, הגיע הדחפור שלהם ליד הקבר של אור החיים, אתם יודעים הדחפורים האלה עם הברזל שעושים כן, הוא שם את הדחפור על התקרב לקבר של אור החיים, שם את הדחפור, פאק, מפסיק הטרקטור. מנסה עוד פעם, פאק, מפסיק הטרקטור. כלומר, זה פלא פלאות, הוא שבר את כל המצבות שהיה לפני כן, זו לא נשברת. מה הוא עשה? יצא עם הרי שם עוד פועלים שהיו עובדים, ביקש מפועל שיביא לו פטיש 10 קילו. לקח את הפטיש, בא לזרוק על המצבה, פטיש נפל לו על הראש שלו, הרג אותו במקום. מגיע חבר שלו, אמר זה לא, גם הוא, זה גם הוא נהרג. הירדנים הבינו שיש שם מקום קדוש, מה הם עשו? עלו למעלה וסללו למעלה את הכביש. זה אור החיים הקדוש של חיים בן עטר. חיים בן עטר עלה לארץ ישראל ממרוקו. הוא נולד בסלה. לא היו לו ילדים. והוא ראה כמה סבל יש שם והוא החליט ללמד. והוא היה עולה לירושלים והיה מלמד בישיבה. כל השבוע היה לומד על דרך הפשט, בשבת היה מלמד אותם על דרך הסוד. הוא הגיע מסלה. כשהוא עלה לארץ ישראל ביום שבת קודש, היה מדבר רק בלשון הקודש, תנכית, לשון תנך, לא היה עברית כמו היום. לא להוציא, מפני קדושת השבת, לא להוציא מילה שהיא לא בלשון הקודש. כשהיה רבי חיים בן עטר גר בסלה, אז ערב פסח, הוא רצה אורחים שיהיו אצלו בליל הסדר, לא היו לו ילדים, לא היו לו משפחה. רצה אורחים, הלך לבית הכנסת, מחפש אורחים, הסתובב, לא מוצא אף אחד, הגיע לאיזה בית כנסת בסלה, הוא רואה בן אדם יושב בוכה, מרורים. מה יש לך? אמר לו, אני, היה לי חובות גדולים. ואמרתי לאשתי שאני אעזוב את הבית ואני אלך ללמד תינוקות ואני אלך להסתחרר במשהו כמה שנים, אני אברח, לפחות שהנושים לא שגרו אותי ואני אחזיר את החובות ואני אביא קצת כסף הביתה. אמר, עבדתי 10 שנים, צברתי פרוטה לפרוטה, השם הצליח דרכי, צברתי סכום לחסות את כל החובות, לבנות בית, להתחיל את החיים. ועכשיו באתי לכאן, האונייה מול המזח, סלה זה הייתה עיר נמל. מול המזח העבירו, זרקו את התיקים, כי האוניות לא יכולות להתקרב עד לנמל. לא היה להם אז שוברי גלים טובים, ואוניות לא יכלו להיכנס עד הנמל ממש. היו קושרים את האונייה רחוק וזורקים. והמזוודה שלי, עם הכסף העיפו אותה המלאכים, נפלה בלב ים, אין, שלחתי, אף אחד לא יכול לרדת למטה, להוציא אותה, כלום. אומר, אני רוצה להתאבד טוב מותי מחיי, אני מעדיף למות ולא לחזור הביתה, ואני לא רוצה כלום, לא רוצה לשמוע. אור החיים אומר לו, בכל זאת תבוא ישועת השם כהרף עין, השם יושיע אותך. אמר לו, לא אעשה פסח, לא אעשה שום דבר, איבדתי את הטעם בחיים, עכשיו תעזוב אותי בשקט. אור החיים ראה ככה, אמר לו, טוב, יאללה, בוא איתי, בוא. בוא אני אחזיר לך את הכסף שלך. מה תחזיר לי את הכסף? בוא אני אחזיר לך. הלך איתו לחוף הים, אמר מה שאמר, פתאום הים פולט ארגזים. אמר לו, תשמע, אני מזהיר אותך. תיקח רק משהו שלך. אוי ואבוי אם תיגע משהו שלא שלך.
הוא זיהה את התיק שלו, לקח אותו, אמר עוד משהו, והכל חזר למצולות ים. כן. תראו כמה גדול כוחו. רבי חיים בן עטר הוא הלך וטרח כדי להדפיס את הספר שלו, אבל הוא לא השתמש אף פעם בשום שם קדוש, בשום, אבל כדי לשמח יהודי, ושיהודי יחגוג ליל הסדר כמו שצריך, הוא עשה. הוא היה קשור לרבי שמעון בר יוחאי. מרוב שהוא היה אוהב את רבי שמעון בר יוחאי, הוא הלך למירון עם התלמידים. כשהוא הגיע לכפר מירון, היום יש לנו כביש סלול במירון. מירון זה מקום תלול, אז... אבל זה היה רק הר. היה הר והיה תלול, קראו לו מירוניה. ואור החיים ירד מהחמור, והיה הולך על ארבע, עד הקבר של רבי שמעון. כשהוא מגיע לרבי שמעון, היה תופס ככה שורט את הפנים. הוא אומר, אוי, איך אני הפשוט, הקטן, זוכה להיכנס לבית המקדש למקום קודש הקודשים. ככה הוא אמר רבי שמעון. אחרי זה הוא הלך לטבריה. בטבריה, לפני 280 שנה, קצת יותר, היה מכונן היישוב היהודי בטבריה. מי זה? רבי חיים אבולעפיה. רבי חיים אבולעפיה היה רב גדול באיזמיר, בטורקיה. והשלטונות היו מכבדים אותו מאוד. פעם הוא פגש את השייח דאהר אל-עמר. זה היה השייח שהיה תחת חסותו אזור הצפון. אמר לו, אני רוצה להביא יהודים לחדש את היישוב. אמר לו, העיר שלך, עשה מה שאתה רוצה. תראה, הייתה כולה חרובה, היה כמה בדואים, ליד הכנרת וזהו זה. ובחיים אבולעפיה הביא איתו 40-50 משפחות יהודיות מטורקיה, הוא היה בן 70-80, הגיע לטבריה, היה איש גיבור, והוא יסד את היישוב היהודי בטבריה, מאז זה לא פסק. ורבי חיים בן עטר שמע שיש יישוב יהודי בטבריה, בלבקר את רבי חיים, אבולעפיה. כשבא לישיבה, ראה את רבי חיים אבולעפיה יושב, קריות, פוארות, ככה רבי חיים אבולעפיה הגיע, היה במקום מאוד עשיר, ראה אותו יושב על קריות ככה, איך שאומרים, פנן. אמר לו רבי חיים בן עטר, בתקיפות, תורה, בעיה, אחי, כך לומדים תורה? עם קריות, בכיף, קוסטה. תסתכל עליו רבי חיים אבולעפיה, אמר לו, תורה בעיה אחי, כן, כך לומדים תורה. כך מכבדים את התורה. רבי חיים ראה את שורש נשמתו, ישר נפל על הצווארו, חיבק אותו. דיברו בדברי תורה, רבי חיים אבולעפיה, החידה כותב עליו, שהייתה קדושתו, כאחד הראשונים. ראה ברבי חיים בן עטר נפש תאומה. תחילו לדבר איך מביאים את הגאולה. יום שישי, רבי חיים בן עטר הקצו לו דירה בטבריה, כיבדו אותו. אמר לו רבי חיים בן אבולעפיה, תישאר פה, אתה תהיה ממלא מקומי. אמר לו רבי חיים בן עטר, אני נשבעתי, נדרתי נדר. שאני עולה לירושלים, באתי לרבי שמעון, באתי לצדיקים, אחרי זה אני עולה לירושלים. אמר לו, בוא תצליח, בוא תעשה. לא. יום שישי, גאים מהר לרבי חיים בן עטר, אומרים לו, רבי חיים בן אבולעפיה רוצה אותך, הוא רוצה לכוון איתך איזה ייחוד גדול להביא משיח. אמר להם, רגע, אני מתכונן לכבוד שבת, אני מגיע אליו. עד שהוא הגיע, פרחה נשמתו. של רבי חיים אבולעפיה. רצו להביא את הגאולה, ורבי חיים אבולעפיה אמר, אבל רבי חיים בן עטר, אני ניצוץ משיח בן דוד, הוא משיח בן יוסף, אנחנו נביא את הגאולה. אני לא יודע אם הוא אמר משיח בן דוד או משיח בן יוסף, אבל שניהם ניצוץ משיח. רבי חיים בן עטר כתב על עצמו, בספר שלו, איש עני, רוכב על חמור, משיח אדוני, שמו חיים. איך הוא כתב? ורואים שהספר שלו
כל כך מחזק. בעל שם טוב הקדוש, היה לו גיס, רבי גרשון מקיטוב, שהוא היה דיין בפראג ובברודי, והוא היה גיסו של בעל שם טוב. בהתחלה הוא לא הכיר את מעלתו של הבעל שם טוב, כי הצדיק נסתר. אחרי זה הוא ראה כמה הוא קדוש ופרוש, הוא ביטל את עצמו ונהיה תלמיד של גיסו. והוא שלח אותו לירושלים לפגוש את רבי יוחנן בן עטר. והיו מעבירים מסרים אחד לשני. איזה יום ישב הבעל שם טוב בסעודה שלישית, והתחיל לצעוק, אוי, קבע הנר של העולם, קבע הנר המערבי, קבע הנר העולם, בוכה, בוכה. אמרו לו, מה קרה, מה נפטר? רבי יוחנן בן עטר בארץ ישראל עכשיו. אמרו לו, איך אתה יודע? אמר להם, הסוד של נטילת ידיים, יודע אותו רק צדיק אחד בדור. הצדיק הכי גדול בדור, הוא יודע אותו. עכשיו מסרו לי את זה, אז אני מבין שצדיק הדור נפטר, שרבי יוחנן בן עטר נפטר. זה היה צדיקים מסודי העולם, רבי יוחנן בן עטר, זכותו יגן עלינו. ובאמת, כדאי לכל אחד, גם מי שלא זוכה להגיע לירושלים על קירו, שלכל הפחות ידליק נר לעילוי נשמתו, לא היו לו ילדים, יבקש אחרי זה בקשה מה שהוא רוצה. אני בטוח זכותו של הצדיק הקדוש הזה תהיה מגן וצינה על כולנו. אנחנו נגיד עכשיו דברי תורה מהספר אור החיים של הצדיק הזה. כן, בהר הזיתים הוא קבור. אומר כך, שרור הקדוש ברוך הוא אומר למשה על המדיינים, אלה שגרמו לעם ישראל לחטוא עם בנות מואב, השם יתברך אומר, שרור את המדיינים והכיתם אותם, ללחם בהם, להכות בהם, כי צוררים הם לכם בנכליהם אשר נקלו לכם על דבר פעור ועל דבר כוזבי בת נשיא מדיין, שהייתה בת של אחד מחמשת מלכי מדיין, כוזבי בצור, אחותם עמוקה ביום המגפה על דבר פעור. מה זה? צרור את המדיינים והיקיתם אותם. למה לא מספיק לומר? והיקיתם אותם, מספיק. ועוד צריך להבין, אומר הרב, מה נקמה איזו למדיין? צריך לצרור, ומה זה לצרור? לצרור זה לא לאשר כלום. או לסגור, אדרבה, היה להם לקיים, ואכלת שלל אויביך, לקחת להם את הרכוש שלהם. אומר כך, הקדוש ברוך הוא, כי הוא יודע, השם ישמור, תדעו לכם, שיש אבונות שקשה לחזור עליהם בתשובה. אחת האבונות שקשה לחזור עליהם בתשובה, זה השם ישמור, אבון של זנות. למה? כי החזרה בתשובה האמיתית, יש לאדם מרירות, מרירות נפש. למה עשיתי את זה? לא היה שווה, לא היה כדאי. פה הטירוף הזה שלהם, לא, היה טוב, היה נחמד, אבל הקדוש ברוך הוא לא אהב את זה. אבל היה טוב. הם לא יכולים לעורר בליבם חרטה אמיתית. איך יתקנו עם ישראל את הפגם? הרי כדי לחזור בתשובה,
בן אדם אומר לך, איך אתה רוצה שאני אתחרט שאכלתי שרימפס? זה היה טעים, אתה יודע, הייתי במסעדות הכי יוקרתיות, אכלתי את זה, היה כל כך טוב. איך אתה רוצה שאני אחזור בתשובה על זה? מה, אתה רוצה שאני ארגיש מרירות, שיבוא לי להקיא? לא בא לי להקיא, זה טעים. אז איך חוזרים בתשובה על דבר כזה? אומר הרב, שצריך באמת להכניס, לסנוע מחטיאים ולהתעיב הערב והטוב הבא מהם, לאבד כל עץ נחמד וכל מעיין מתוק וכל טוב הבא מהם. לכן אמר, צרור את המדיינים, שלא יישאר שום דבר. יהודי צריך לדעת, אם אנחנו מסתכלים על דברים רוחניים או על דברים חומריים, לעשות, להמרות רצונו של השם יתברך, זה הדבר הכי נורא שיכול להיות בעולם. לא יכול להיות בזה טעם טוב. בשביל החלשים בעם ישראל, שהחזרה בתשובה שלהם היא לא שלמה, אם היה אומר להם, קחו את השברים של מדיין, את הכבשים, את הצון, את התכשיטים, לא יחזרו בתשובה. לא יוריד להם, זה לא יתעבו את מדיין. זה פלא שהקדוש ברוך הוא אומר, צרור את המדיינים. צרור, תזכור תמיד, כמו זכור את אשר עשה לך עמלק. אמר לנו רש"י, כמו זכור, לשון הווה עליכם לאייב אותם. דוד המלך אומר, הלא משנאיך אדוני אסנה. אם אדם לא שונא את הרע, הוא לא שונא את מה שהפיל אותו, הוא לא יכול לחזור בתשובה שלמה. אי אפשר. יש אנשים שאומרים, חייתי 30 שנה, לא בתשובה, 40. עכשיו אני בתשובה, זה דרך אחרת. לא. תשובה אמיתית, זה להתנתק, כמו שאומר הרמב״ם, שלא יכירו אותו. אין לו שום קשר עם מה שהיה. היה צדיק אחד בעל תשובה גדול, לפני 100 שנה, שהוא היה חוגג יום הולדת ביום שהוא חזר בתשובה. כל שנה הוא אומר, שואלים אותו בן כמה אתה, הוא היה בן, הוא חזר בתשובה בגיל 40, אז בגיל 50 בן כמה אומר, אני בן 10 היום. הרב קוק היה עושה יום הולדת ביום שהוא הגיע לארץ ישראל, מה נולדתי בארץ ישראל, זה האומה, נולד, שייך לארץ ישראל. נולדתי בתשובה, נכנסתי למחנה הקדושה היום. זה היום, כל השאר לא קיים. אדם לא צריך לפחד. יש אנשים אומרים, מה, אני צריך למחוק את העבר? כן, ודאי, ודאי. זה מה שהוא אומר, הוא באמצעות, רק אם אדם שונא את הרע, שונא את הדברים האלה שהוא נפל בהם, רק אז תהיה מתרחקת תאוות העבירה מהם ותהיה להם לזרה. כי על העבר שונאים הסובב וייוולד בהם טבע אלוהי, ומידה זו מידה סגולית היא לחפץ בחיים. אומר הרב, זה הסגולה, אתה רוצה לחזור בתשובה? תשנא את הרע, ממש, תחליט שנאה. ובזה יתכפר לו העוון הקודם במחשבת עבודה זרה. אנשים חטאו בעבודה זרה. מה, איך מחפרים בעבודה זרה? גם בארץ תאוות הניוף, ולא יהיה בהם נגב. וזה שאמר הפסוק, צרור את המדיינים, יהיו לכם בגדר צר ואויב לסנותם, ולסנוא כל הערב מהם. ולהשחית עצם ולקלקל מעיינותיהם, תמורת מה שהתאבת עליהם לפניכם. וזהו מתיקוני התשובה.
ואמר, צרור, לא תצרור בעתיד, צרור, לשון הווה, יגבירו בהם את השנאה עד שיהיה נקבע בהם טבע הצריעות. אדם צריך לשנוא את הרע השנאה האמיתית. אנחנו לא מספיק, למה העבירות משפיעות עלינו? כי אנחנו לא מספיק שונאים אותם. אם היינו שונאים אותם, באמת, מבינים עד כמה הם הורסים את הגוף, את הנפש, ומשחיתים, אז לא היה להם שום כוח להתגבר עלינו. למה יש להם כוח? שאנחנו נותנים להם הוויה. לכן כתוב בהלכה שאסור לבן אדם לבקר בבית עבודה זרה. למה אסור לבקר בבית עבודה זרה? בכנסייה, במי שהולך לתאילנד עכשיו בקיץ ושומע אותנו, והודו, והולכים לכל מיני מקדשים ורואים איזה פסל ואומרים וואו, איזה ארכיטקטורה, תראה, יוצא לו מים מהפה, יוצא לו... כשאתה נותן לו מציאות, מהות, אתה מחזק אותו וזה מוריד ממך את הקדושה. ואתה מתקשר לעבוד הזרה, יש בך. לכן כתוב לא תכונם, לא תגיד שהם יפים. אסור. לא להיכנס לזה. אנשים, קיבלתי כמה זמן וואטסאפ, מישהו אמר לי, אני נמצא עכשיו בסיקסטין, ברומא, מותר לי להיכנס, אני אראה, יסדו את העיניים. אמרתי לו, אתה נמצא במקום עבודה זרה, מה אתה עכשיו... בדיוק. מרמים את עצמם, אנשים מרמים את עצמם. מרמים את עצמם וחושבים שהם עובדים על מישהו, אבל מי מפסיד בזה? הוא מפסיד בזה. זה נקודה ראשונה. לא לגוע בזה, לא לגוע בזה. לא לגוע בזה. פגשתי אתמול חבר צדיק, חבר אחד, אמר לי, השם ישמור, הוא עובד, בונה, וזה בחור נהדר, הוא ידע לבנות מבנים. והוא אומר, פנה אליו איזה מושבניק, אמר לו, תבנה לי, אני צריך סככה ענקית, צריך כל מיני מבנים. כשהוא הגיע לשטח, לקח את המידו הזה, זה היה פרויקט של מיליון שקל. והוא אמר לו, אני מביא לך את הכסף, שליש, ראשון במזומן. הוא אמר לי, הוא הביא לי את הכסף, את השליש, כדי להראות לי שהוא רציני. הוא אומר, הוא לקח את הכסף, אבל לקחתי את הכסף, התחלתי לראות כל הגוף. ואז הוא התחיל לברר. מה זה הנושאים האלה? למה, מה הוא רוצה שם? אז הוא אמר, זה מקום של עבירות, כל מיני חדרים וכל מיני מקומות. הוא אמר לי, רעתי כל כולי, לא ישנתי כל הלילה. בבוקר הוא פחד, קרא לדוד שלו, אמר לו, פחד שהוא יצעק עליו או משהו. הוא אמר, תבוא איתי, בוא נלך להחזיר לו את הכסף. הלך אליו, אמר לו, אני... לא רוצה להכריס את רגונו של עולם, תיקח את הכסף, לא רוצה שום דבר. אמרתי לו, אשריך. לא, אין בעיה, מה זה מיליון שקל? מה זה מיליון שקל? תמורת עבירות, אשת אי, דברים נוראים. אמרתי לו, לא היית רואה, הקדוש ברוך הוא הציל אותך, נתן לך פיק ברכיים. הוא סיפר לי שממש הוא הרגיש שהחיות שלו ניטלת ממנו. ממש הנשמה שלו יוצאת מרוב פחד. הוא לא ידע אפילו במה מדובר לגמרי, בהתחלה הוא לא הבין מה. מישהו בא אומר, אני רוצה לבנות עם נר, הוא לא חשבן, אחד ועוד אחד. פתאום הוא הגיע הביתה, הוא התחיל לחשוב, להתעמק בנו, מה, למה כל כך נחוץ לו ומהר? השם ישמרנו, הבעיה היא היום בדור שלנו, זה הלגיטימציה של העבירות. תדעו לכם, כל התומעה, התקשורת מנסים לעשות, את העבירות לגיטימיות. זה מסכן, זה שר החינוך הזה, איך תוקפים אותו, למה? אני לא תוקפים אותו. תוקפים אותו בגלל שאמרתי, פעולי המראה, והרופאים שמנתחים אותם את הפסיכים האלה, זה לא המראה? מה זה זה? לקחת גוף של בן אדם לעשות ממנו אישה, או ההפך? זה המראה הכי גדולה. זה האנשים האלה, הרופאים האלה, צריכים לשים אותם בבית סוהר, שהם פוגעים בגוף שהקדוש ברוך הוא ברא. שהם השחיתים, אבל עולם... גויים אין בעיה. גם גויים יש בעיה, מה זאת אומרת? אסור. אסור, אסור, אסור חמור. אסור לבן אדם לפגוע בגוף, לשנות אותו. לא משנה, יהודי, גוי, מה זה משנה?
לא, אם רופאים באים עושים את זה... אסור, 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 עוברים על העבירה. הם עוברים על העבירה לסרס, ומורידים את כלי ההולדה, פוגמים להם בגוף. זה איסור דאורייתא, זה איסורים חמורים מאוד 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 מאוד. ומנסים לתת לזה לגיטימציה, אבל זה... פעם אפילו הגויים היו גדורים בעריות. אבל היום זה מה שמנסים. פעם היינו רואים את האנשים האלה, היית רוצה ללכת להקיא. היית רק רואה אותו עובר במדרכה לידך, היית הולך ומקיא את נשמתך. התורה קוראת לזה תועבה. השכל לא מקבל את זה. היום מה עושים? כמו שעשו, מיקי מאוס, מה הכוח שלהם? לקחו את הדבר הכי מאוס, מיקי מאוס, לקחו את העכבר, שהוא מאוס, ואתה היום, כשאתה משחק במחשב, אתה אומר, תביא לי את העכבר. אתה מבין? קראו לזה העכבר, למה? כדי להוריד לך את הגועל. זה מיקי מאוס, זה חמוד. ואז לוקחים לך את המושג של תועבה. אתם מבינים? מה אתם חושבים? אפל, למה הם עשו את הצבעים האלה בסמל שלהם אז? כי הם היו מתועבים. בשביל לתת לגיטימציה. והבן אדם לא שם לב, הוא מסתכל, משתמם. הוא לא מבין איך שכל הקדושה, אומר אור החיים הקדוש, מי שרוצה להיכנס לדרך הקדושה, כי משנאיך אדוני אשנא, לשנוא את הרע, לא לשנוא בני אדם, אך לא שונאים שום אדם בעולם. שונאים את הרוע ודבר שהוא נגד בורא עולם, צריך לגרום לנו לרצות להקיא. חבל שזה לא קורה, שאנחנו לא מקיאים. צריך לעשות את זה, ועל זה שאנחנו לא מקיאים צריך לעשות קריאה. שתחשבו, אם מישהו היה עושה נגד אבא שלנו, משהו. זה היה כואב לנו, זה היה שורף אותנו. ושאנשים מכריסים את ריבונו של עולם, אנחנו עוברים בשתיקה. כואב לנו שעושים מצד גאווה מתחת לבית שלנו. למה לא כואב לנו שעושים מצד גאווה באילת? למה לא כואב לנו שעושים מצד גאווה ב... זה צריך לכאוב באותה מידה. מי שמקנה לה' יתברך, צריך לכאוב לו כל דבר. ואם אתה לא מחנך את הנשמה שלך, ואתה לא אומר לנשמה, אוי, כשאתה שומע דבר כזה, אתה נופל. אוטומטית, אתה אומר, זה לגיטימי. אחרי זה הוא נכנס לבית כנסת. יש לי חבר באיסטנבול, הוא ראש הקהילה היהודית שם. מדינת ישראל טיפשה. שלחה לטורקיה, מדינה מוסלמית, קונסול, שהוא שייך לכת הזאת, המשוגעת הזאת. עכשיו, הוא הגיע לבית הכנסת, כן, הוא הגיע לבית הכנסת ביום כיפור. רצה שיתנו לו עוד מקום, מזרח, בתור קונסול ישראל. אמרתי לו לראש הקהילה שם מתקשר. אמרתי לו, בשום פנים ואופן, אל תיתן לו דריסת רגל. אם הוא רוצה להיכנס כמו כל יהודי, שייכנס, יישב בצד. אבל יתכבד לו, יבוא יישב, על מה ולמה, את מה הוא מייצג? וזה, לא צריך להיבהל מזה, לא צריך להיבהל מזה. הבעיה שאנחנו חושבים, הם היום מנסים לעשות כל העיתונות עם התועבות שלהם, רוצים לתת לגיטימציה לרוע, לתועבה. והם לא בוחלים בשום דבר. זה מסכן, זה השר החינוך הזה, בכלל הוא לא דיבר על זה, את מה הוא דיבר? הוא דיבר על דברים אחרים, הרעיון הזה, לקחו את המשפט הזה, ועשו מזה את הרב, כדי להפחיד אותו, שהבן אדם לא ינסה להכניס תכנים של קדושה, תכנים של רוח יהודית, אז הם כבר משתקים אותו מהרגע הראשון. כי הם אומרים לעצמם, אם עכשיו ביבי יבחר עוד פעם, ויהיה קואליציה, הוא יישאר שר החינוך. אז אור החיים הקדוש אומר, לא לפחד משום דבר ולשנוא את הטומאה, זה האמצעי היחידי להילחם בטומאה, ושהטומאה לא תשפיע עלינו ולא תפגום בנו. זה נקודה ראשונה. אני רוצה לומר עוד נקודה נפלאה מאוד מדברי הרב. בסוף הפרשה, הקדוש ברוך הוא מודיע למשה רבנו שהוא לא ייכנס לארץ ישראל. אצלנו בפרשה הוא מודיע לו, משה, אתה לא נכנס לארץ ישראל. למה אתה לא נכנס? על אשר מעלתם בי במי מריבה, לא תכניסו את בני ישראל לארץ ישראל. לא תכניסו אותם.
משה רבנו שומע את הדבר הזה, הוא מזדעזע, הוא מתחיל להתכונן לתפילות, אבל בינתיים, לפני הכל הוא אומר לקדוש ברוך הוא, תמיד זה וידבר השם אל משה. פתאום, וידבר משה אל השם לאמור. דיבור, מתהפך. עכשיו משה הוא המצווה, והקדוש ברוך הוא אמור לשמוע. אומר ריבונו של עולם, אתה לא נוגע בי, יש לי תפקיד. יש לי עם ישראל, אתה לא נוגע בי, אתה לא יכול לקחת אותי. יפקוד אדוני אלוהי הרוחות לכל בשר, איש אל העדה. למה הוא אמר, קורא לקדוש ברוך הוא איך? אלוהי הרוחות. לכל בשר. מה זה אלוהי הרוחות לכל בשר? נראה תכף. אומר רש"י, למה נאמר אלוהי הרוחות? אמר לפניו, ריבונו של עולם, גלוי וידוע לפניך דעתו של כל אחד ואחד מישראל. אינם דומים זה לזה. מנה עליהם מנהיג שיהיה סובל כל אחד ואחד לפי דעתו. נמשיך עוד מעט נגיע לאור החיים. אשר יצא לפניהם, אותו מנהיג צריך לצאת לפני העם, ואשר יבוא לפניהם. לא רק יצא ויבוא, ואשר יוציאם ואשר יביא. ולא תהיה עדת אדוני כצאן אשר אין להם רועי. שלא יהיו כמו צאן ללא רועי. ויאמר אדוני אל משה, קח לך את מי? מי יהיה? את יהושע בן נון, איש אשר רוח בו. אתה אמרת אלוהי הרוחות? הנה, קח איש אשר רוח בו. אור החיים, אור החיים הקדוש, אני אגיד את הנקודה שלו ואני ארחיב אותה, שזו נקודה נפלאה מאוד. מה, למה משה רבנו ביקש אלוהי הרוחות דווקא? הוא לא אמר איש חכם, הוא לא אמר איש נבון, הוא לא אמר איש גיבור, הוא לא אמר אחד שיודע לכבוש את ארץ ישראל, כי הרי אמור להיכנס לארץ ישראל. לא אמר צעיר, לא אמר עשיר, לא אמר נכבד. אלוהי הרוחות, איש אשר רוח בו. משה רבנו, היו לו הרבה מתנגדים בעם ישראל. קורח, היו סיפורים. אבל אף אחד לא הפקיע את מהותו של משה. משה רבנו הוא נשמת ישראל. כל אחד ואחד מעם ישראל יש לו משהו שקשור לנשמה של משה רבנו. כשבן אדם כואב ברגל, כל הגוף כואב. לא יכול להגיד כואב, אחד, נגיד יש טכנאי, הוא עובד בידיים, במוסך. הוא לא מגיע למוסך, שואל אותו למחרת, נהל למוסך, למה לא באת? הוא אומר לו, כאב לי הראש, מה, אני לא מבין אותך, כואב לך הראש, אתה עובד בידיים, למה אתה לא באת? מה זה? כשכואב לי הראש, הידיים לא יכולות לתפקד, מה זאת אומרת? משה רבנו הוא נשמת ישראל. הוא חש בכל אחד ואחד מעם ישראל. כשהיה כואב ליהודי הכי פשוט, משה לא יכול לישון בלילה. תראו מה משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא בחטא העגל, אם תיגע בהם, תמחק אותי. בחטא המרגלים, למה יאמרו מצרים, אתה מבלתי יכולת, אין לך כוח להביא אותם לארץ ישראל. כך משה אומר לשם. משה מתחנן לשם עבור כל יהודי ויהודי. משה הוא בחינת נשמת ישראל. יש לנו נפש, רוח, נשמה. הדרגה היותר נמוכה מהנשמה זה הרוח. לכן משה רבנו אומר, אור החיים הקדוש מבקש, איש אשר רוח בו, יפקד השם אלוהי הרוחות. אומר משה רבנו לבורא עולם, נשמה כבר נתת, תן רוח. לא רוצים מנהיג של דרגה של נפש, נפש זה דבר חומרי. מה זה נפש? נפש זה אחד שיקח את המשרד לקייף רק. יגיד להם יאללה, רק קייף, קייף. לא, איש אשר רוח בו. מה זה רוח? מה זה רוח? וזה חשוב, עכשיו אני הולך להגיד כלל, שהוא כלל נפלא בהנהגת הבית, בהנהגת האדם עם הסובב, אישה עם בעלה, בעל עם אשתו, שניהם עם הילדים שלהם, עם האחים, עם העובדים, עם החברים, עם השכנים בבניין.
איש אשר הוא אלוהי הרוחות. אתם יודעים, פעם היו סירות מפרס בלב ים. וילונות כמו מפרסים, מכבדים אותם לפי הרוח, והספינה שטה. יש לנו שתי ספינות יוצאות כל אחת מנמל אחר. אחת יוצאת מנמל יפו לכיוון אירופה, מערב אירופה. ואחת יוצאת מערב אירופה לכיוון יפו. שניהם יעברו בים, יעברו אחת ליד השנייה וימשיכו. אבל פלא, זו מגיעה, זו שהיא יוצאת לכיוון מערב אירופה עם רוח מערבית, וזו שהיא יוצאת ממערב אירופה לכיוון ארץ ישראל, צריכה רוח מזרחית. אז איך אתה מסביר לי ששניהם הולכות ועוברות אחת ליד השנייה, וממשיכות, הלא הרוח היא אמורה להניח את שתיהם. היא אמורה להשאיר את שתיהם או באותו מקום, או להזיז אותם למקום מסוים, לא להשאיר את זה כך. אז האמת היא שמה זה שעושה את כל הכוח? זה הכלי, המפרס. רב החובל של הספינה, כל הכוח שלו זה שהוא מצליח לקחת את המפרס ולכוון אותו מול הרוח. הרוח היא רוח. איך אתה משתמש בכלי? אז זה משתמש בכלי בצורה כזו, השני משתמש בצורה אחרת. הנשמות של עם ישראל, כל נשמה היא יצרה כלי מסוים, כלי קיבול הרוח. מה זה הכלי קיבול? כל מה שעבר על האדם בחיים שלו, זה חלק מהכלי הזה. הוא יצר את הכלי בצורה מסוימת. הוא יצר הסביבה איפה שהוא נולד, ההורים, המשפחה בה הוא גדל, הבית ספר אליו הוא הלך, השכנים, התזונה, הפרנסה, מקרים של החיים, מקרים עצובים, מקרים שמחים, הם יצרו את הכלי הזה שנקרא אדם. אתה יש לך רוח, אבל אתה צריך לדעת איך לנווט אותו, איך לקבל את הרוח. ובזה טועים האנשים, הטעות הכי חמורה של בני אדם, זה שהם מבינים שצריך להתנהג עם בן אדם, הם יוצרים לעצמם מין, כשבן אדם הצליח בחיים, אז הוא אומר, אם הצלחתי פעם אחת, זה צורת ההתנהגות שצריך להתנהג. ובזה הוא רוצה ללכת. שתי שכנות, אחת רואה את הילדים של השכנה, הם ילדים מקסימים, כולם יודעים לנגן באורגן, והם ילדים מנומסים, ויש להם חוגים. הוא אומר, רגע, למה אני לא יכול לעשות את זה? למה? אין לי כסף? מה הוא עושה? הולך, קונה אורגן, רושים את הילדים שלו ל-10 חוגים, ותוך חודשיים הוא רוצה שהם יהיו דומים לילדים של השכן. אתה עברת מה שהשכן עבר? אתה עברת את אותו מסגרת חיים, זה טוב לבן שלך? אולי אתה הורג את הבן שלך עכשיו שאתה עושה את זה. לא רק, עכשיו אני מדבר על שכנים, עכשיו אני מדבר על הבית. בן אדם משווה את הילד השלישי לבכור, את הילד השני לשלישי. הוא אומר לשני, למה אתה לא כמו השלישי? למה אתה לא מביא כאלה ציונים? אם הוא עשה, למה אתה גם לא יכול לעשות? זה הרס טוטלי. שלמה המלך אומר, חנוך לנער על פי דרכו, לא על פי דרכך. אבל אני הצלחתי, היה לי 5 ילדים, עם 4 הצלחתי. היה לך מה שנקרא 4 פוקסים. הקדוש ברוך הוא ראה שאתה משוגע, 4 פעמים הוא רחם עליך, אבל לא ירחם עליך פעם חמישית. חופש המחשבה, חופש המציאות, לתת לאדם את הצורה שלו, זה אלוהי הרוחות. מנהיג של עם ישראל, מגיע אליו אדם, מגיע אדם לצדיק הדור ואומר, רבנו הקדוש,
חטאתי כך וכך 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 וכך. והצדיק שומע את זה, בא לו להתפלץ, בא לו להקיא. מה? יש לו, איך הוא יכול לתת עצה ליהודי הזה? אם הוא לא איש רוח, שהוא יודע איך להכניס את הרוח, הוא לא יכול להחזיר אותו בתשובה אף פעם. ולכן יש הרבה צדיקים שהם צדיקים גדולים, אבל הם לא אנשי רוח. היו 70 זקנים שמשה רבנו האציל עליהם, האציל עליהם מן הרוח, אבל הם לא נהיו, האציל עליהם מן הרוח. זה לא איש אשר רוח בו, צריך שיהיה את הרוח בו בתוכו, שידע איך לכוון. מי שלא שומע את השני, לא שומע, הוא לא יכול להבין אותו. איינשטיין פעם אמר, רואה מישהו רוקד באמצע הרחוב, איזה משוגע הבן אדם הזה. אבל יש דבר אחד שאתה לא יודע, שהוא שומע מוזיקה. אתה לא שומע, לכן אתה חושב שהוא משוגע. ככה זה כל החיים. אתה רואה ילד מתנהג בצורה מסוימת. אתה יודע מה הילד הזה שומע? באוזניים? בסדר, אין לו אוזניות, גם בלי אוזניות אפשר לשמוע. אתה יודע מה הוא מביע? איש אשר רוח בו. סוד ההצלחה זה רוח בו. סוד ההצלחה. שהוא יכניס ויוציא, יביא. בזה נופלים אנשים משום ש... אנשים שקועים במה אני רוצה להסביר לשני להיות. אבל אני לא שומע, אני לא ממשש לו את הדופק כדי לדעת מה הוא. לא מתאים כל דבר לכל ילד. זה לא אומר שהאחים שלו, יש לו 10 אחים, שכולם למדו באותו בית ספר, וזה לא הולך לו. אתה חושב שהוא גרוע? לא. זה לא שלו. למה אתה מציק לו? למה אתה מכאיב לו? אנחנו מקבעים את עצמנו הרבה פעמים כמו בסדום. בסדום, סדום ועמורה. אם מגיע אדם לעיר שיש לו רגליים גדולות, חותכים לו את הרגליים. אחד רגליים קטנות, מעריכים לו אותם עד שמנתקים לו אותם מן הגוף. מי שמחנך את כל הילדים שלו בצורה שווה, תסלחו לי על הביטוי, אבל הוא סדומניק. הוא שייך לסדום. איש אשר רוח בו, בוא נשמע את המילים של הקדוש ברוך הוא. ונשמע את המילים של משה עוד פעם, יפקוד אדוני אלוהי הרוחות לכל בשר. כל אדם צריך את האיש שיבין מה הקשר של הבשר עם הרוח. רבי נחמן מברסלב, היו כמה כופרים גדולים שהיו גרים באומן אז. כדי לקרב אותם לשם, היה הולך משחק איתם שחמט. ותוך כדי היה צוחק איתם ומדבר איתם, והתלמיד שלו רבי נתן, אז יום התחיל להעיר אחר רבו, אומר, תראה איך הוא נושא להם פנים, אני כמה משמש אותו, הוא לא מפרגן את הפרגונים שהוא נותן להם. הסתכל עליו רבי נחמן, קלט את המחשבות שלו, אמר לו, נתן, נתן, אתה כמו נוצה, על החליפה שלהם, אתה תעוף. אתה חושב שאתה יותר צדיק מהם? בסוף הוא קירב אותם, הם הפסיקו לכפור. מה הייתה החוכמה שלו? אם הוא יאמר להם דברי תורה, הם לא היו שומעים. מתוך זה שהם נצח אותם בשחמט ועושה להם מהלכים, הם מסביר להם את הטעויות בחיים שלהם. אבל לא כולם רבי נחמן. איך אנחנו עושים, מסבירים לילד, מקבלים את הלב שלו. איך אנחנו מבינים, איך אנחנו לוקחים, נהיים אנשי רוח, מנסים. הרי הרוח של השם יתברך היא דופקת. אתה יודע למה היהודי הזה הוא לא חזר להביא תשובה לשם? פשוט מאוד. כי הרוח, כדי שיתקה,
היא צריכה להקות במפרשים, בכיוון שהם מקבלים את הרוח, ולא בכיוון שהם מתעגלים, והרוח זזה לצדדים. אתה פשוט צריך להפוך אותו מול. הכוח של הקדושה הוא כוח אדיר. הקדושה לא משפיעה על האדם, משום שהקדושה, ופעמים היא מגיעה לתחתית, היא מגיעה לפה. מספיק שתיקח את הכלי ותהפוך אותו ככה, זה ייכנס. זה כוח של צדיק. וזה הצדיקים שונים אחד מן השני. מה זה נקרא צדיק הדור? צדיק הדור זה אדם, זה צדיק שיכול לקחת כל יהודי ויהודי, להפוך אותו לכיוון האור, לקבל את האור. הכל תלוי בכוח ההכלה שלך, בכוח ההסברה שלך, בחיוך שלך, ובהבנה שלך שאתה מבין את השם. אם אתה לא תבין אותו, את החוטא, לא תבין את מי שנפל, לא תבין את הילד שלך בכלל, להבין מה האופי שלו. אנשים שקועים בללמד את הבן, אבל הם אף פעם לא עסוקים בללמוד אותו. הם עסוקים בללמד אותו ולא בללמוד אותו. תלמד אותו, לא תצטרך ללמד אותו. היה פעם אחת איזה מורה שאמר להורים, סיפור אמיתי, אמר להורים, הבן שלכם בלתי נסבל. אם הוא לא מגיע עם ריטלין כל יום לבית ספר, הוא לא נכנס לפה. ההורים לא רצו, אבל לא הייתה להם ברירה. הם יודעים שהבן שלהם אין לו שום בעיות נורולוגיות, אין לו בעיות, הוא לא היפראקטיבי, אין לו... אמר להם, אם הוא לא מביא ריטלין, אני רוצה שיראה לי את הריטלין. בקיצור, נתנו לו. אז הילד מביא את הריטלין כל יום, מראה למורה. ואני רואה שאתה ילד טוב. אתה תכין לי את הקוסטי שלי בשעה 10. והילד משתפר פלאים. באסיפת הורים, הם באו עם הילד שלהם, הוא אומר, תשמעו, עברו 6 חודשים, מאז שהבן שלכם לוקח ריטלין, מה אני אגיד לכם? מה הוא אומר ומה אדבר? הילד שלכם הפך להיות דבש, והילד תופס את הבטן, מתחיל לצחוק. אומר לו, המורה, למה אתה צוחק? אומר לו, המורה, כל בוקר ב-10 בבוקר אני שם לך את הכדור ריטלין בתוך הקוסטה. אתה שותה אותו, את הריטלין. אתם מבינים? זה לא בדיחה. זה לא בדיחה. הרבה פעמים צועקים, מגיבים מתוך חוסר אונים, מגיבים בגלל שאנחנו צריכים לפרוק את הכעסים שלנו. מה זה שייך לחינוך הילד? מה זה שייך אליו? איפה האיש אשר רוח בו? איפה הרוח בו? איפה הרוח? למה אתה לא יודע לכוון את הילד שלך? כי אין בך רוח. כי אתה איש פשוט. אתה לא מבין מה זה כלים. אתה לא יודע איך להפוך אותם, איך להפוך אותם לדברים. כל ילד אפשר לקחת, אם אתה מבין את הילד שלך, אתה יכול לעשות אותו האדם הכי מקסים בעולם. הקדוש ברוך הוא נתן לך את הילד, צריך סבלנות, ודאי שצריך סבלנות. אין, זה לא הולך בבום טרף. כולם חושבים שזה צריך להיות כמו אקמול, אבל הם שוכחים שהאקמול זה אף משכך כאבים. זה לא מרפא חולים. להירפא ולקחת את הילד ולהזיז אותו שיהיה לכיוון הרוח, שיקבל את רוח השם, זה מאבקים של יום יום. כולי ואולי 20 שנה לוקח, כן? אבל עוד 20 שנה תראה את הפירות. אתה לא יכול לראות את הפירות ברגע. הזורעים בדמעה. מי שזורע, למה כשאתה זורע זה יוצא מיד הפירות, יוצא מיד. הזורע, אתה בוכה, אתה פתאום רואה שיש כמה ימים שרב, ואתה אומר, הגרעינים אולי לא יתפתחו, יישרפו באדמה, ופתאום אתה רואה שזה יוצא עוד קצת, ואז מגיע מכת קור, ואתה אומר, זה ישבור לי את העלים, ואחרי זה פתאום הגיעו יתושים, ואחרי זה זה, עד שהחקלאי לוקח את הפרי המוגמר, ואחרי בית אריזה, ואחרי זה, ואחרי שהוא יתווכח, עם הסופרמרקטים שיקנו, ואז הוא רואה, זה מגיע ללקוח. כמה זמן לוקח עד שהפרי מגיע לסיומו? חינוך ילדים זה פרי בטן. זה פרי בטן, רק שהפרי הזה, הוא לא נגמר בלידה.
הוא גם לא נגמר בחתונה. הילדים מחנכים, גם שיהיה לו ילדים עדיין, רק שזה לא נגמר, זה לא נגמר, ושם רואים את, את השכר בעולם הבא. אבל צריך לא לאבד סבלנות, ולהיות איש אשר רוח בו. לא ללמד את הילד, ללמוד אותו, ללמוד אותו, ללמוד את, את הנפש של הבן שלך. כמה פעם חוטאים בילד, חוטאים בהם, כועסים עליהם, לא מבינים את הכוחות שיש להם, לא מבינים את החולשות שיש להם, לא מבינים ממה הם מורכבים. אפשר לחיות בטעות, ואז הילד הזה גדל. גם אם הוא מכבד את ההורים, אבל הוא מלא מרמור עליהם. לא הבינו אותו, לא נתנו לו להתפתח בדרך שלו. לא נתנו לו תקווה. לא האמינו בכוחו. פעמים האבא אומר לבן שלו, באהבה. לא, לא, זה לא בשבילך חמוד. זה לא בשבילך. מה שאתה יודע, זה לא בשבילי. לא, לא, זה בשביל אחיך, לא בשבילך. מה שאתה יודע. כמה למדת את הילד שלך? לפעמים אנחנו מתוך אינטואיציה אנחנו מחנכים, וזה לא נכון, לא תמיד צודק. תמיד אנחנו צודקים בתחושות? לא. לא תמיד צודקים בתחושות. הרבה פעמים טועים, ולא רק טועים, טועים ומתאים. הורה הולך, וכשהוא מדבר באספת הורים עם המורה, אז הוא שומע משהו והוא שייך לזה, מחבל לזה דברים אחרים, אה, באמת גם כך זה כך. ואז הוא נותן למורה רושם מוטה, והמורה מתהלך על פי זה. כמה חשוב צריך להתפלל לשם שהילדים שלנו יופלו על מורים צדיקים, לא רק על מורים, שאנחנו, שיהיה לנו את הרוח להתהלך עם כל אחד ואחד. זה הכוח של החכם. החכם הוא יודע להתהלך כי הוא, יש לו, הוא ישר קולט. מי עומד מולו? עם מי יש לו עסק? איך הוא ישיג? בעצם אפשר להשיג כל דבר מכל אדם. רק מה, אתה לא אומר את זה בזמן הנכון, בצורה הנכונה, אתה לא מגיש את זה נכון. פשוט לא לקחת את האדם ושמת אותו כנגד הרוח. הוא בכיוון ההפוך. זה מה שאומר הרב או החיים הקדוש. זה יודע הרוח. הוא אומר, האדם הזה, הצדיק הזה, שיודע את כל ישראל, הוא אומר, הוא יהיה כמו משה, שכל ישראל הם ענפיו, והוא השורש לכולם. זה הצדיק. שהשם יזכה אותנו, שנזכה לחזק בנו את נשמת משה, נהיה שורשים לכל מי שסביבנו, ואז נבין אותם, נחיה איתם, נחיה אותם. השם יעזרנו, ושזכותו של רבנו חיים בן עטר, תהיה מגיל וצינה עלינו, ועל כל ישראל, אמן ואמן. שיהיה לאלוהי נשמת, המנוח המרוחם, שלום בן מחלוף, רוח אדוני תניחנו בגן עדן, ונשמת, אסתריה בת דונה, ונשמת, זקני מאיר בן מרים, שנפטר החודש, רוח אדוני תניחנו בגן עדן, תניחנו בגן עדן, הם וכל בני ישראל שחווים מהם בכלל הרחמים והסליחות, יחי רצון ונאמר, אמן.